בתשומת לבכם לתלקיד נחלים, קונגלומרט בלעז, אחד מהקדומים שקיימים לנו בצפון הנגב, נקרא תלקיד אחוזם, על שמו של המושב הנמצא כאן קרוב. זהו תלקיד בין 1.5 מיליון שנים, והוא מעיד על אפשרות שנחל הבשור היה פעם נהר רחב ממדים, שניקז גם את עבר הירדן המזרחי, והרוחב שלו היה הרבה יותר מרוחבו הנוכחי, שהוא תעלת ניקוז עלובה לעומת הנהר הקדמן שהיה פעם. בדרך כלל נתנים